אין ספק שהקורונה היא באה לעורר אותנו, לעורר את העולם. אבל למה צריך לדבר על העולם? לדבר על עצמי. מה אמורה לעורר אותנו? אני תמיד נזכר בדברים שהרבי מחב"ד אמר, שעם ישראל נתקע במדבר 40 שנה כי לא פתח את העיניים. וכשהוא פתח את העיניים, אז הוא נכנס לארץ. כך הפסוק אומר, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה, זה יום פטירת משה, זין באדר. וכשהם פקחו את העיניים, אז עברו ימי אבל משה, 3 ימי תרגנו, י' ניסן נכנסים לארץ. אז הרבי אומר, גם אנחנו צריכים לפתוח את העיניים. ואני אמרתי לעצמי, מה לפתוח את העיניים? כאילו אני הולך תמיד עם עיניים פתוחות, אפילו, כן, מה? ואז ניסיתי ככה, פתאום, אני אומר לכם את זה לא נעים, אבל פתאום ראיתי שמלוא כל הארץ כבודו. שכל טיפת מים, כל קוביית מים, מכילה, כך כתוב בספרים, 23,000 כפול מיליארד, כפול מיליארד, מולקולות של מים, שכל אחת מורכבת משניים של חמצן ואחד של מימן, בזווית מדויקת, ובכל אחד יש, בכל אטום יש אלקטרוני, ומהירות של כמעט מהירות האור, והכל בסדר כל כך מדויק ומופתי, ואתה אומר, בטיפת, בקוביית מים אחת, כל כך הרבה יש. אתה פתאום מתלהב מקוביית מים אחת, אבל זה לא רק קוביית מים, זה גם קוביית חול, אותו דבר. ודאי באצבע של בן אדם, שזה פי אין סוף, ובעץ הצומח, שזה... אתה פתאום מתבונן, אתה אומר, וואו, לית אתר פנוי מיני, אין כלום, הכל, אין אפילו... אטום אחד, אלקטרון אחד פנוי מיני, הכל, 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 ממש, מלא כל הארץ כבודו. וכשאדם פתאום קולט את זה, אז הוא כל היום, ממש, שיביתי השם נגדי תמיד. אני מספר לכם חוויה אישית, תגידו לו, מה, עד עכשיו לא ראית את זה? לא נעים לומר, אבל לפעמים אתה עסוק בדברים אחרים חשובים. אבל עכשיו, בקורונה, פתאום היה לך זמן להתבונן. אני אומר לכם, תפתחו את העיניים, זה ככה, פשוט ככה. ממש כך. קדוש, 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 השם צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. הלוואי תמיד נזכה לראות את זה, וגם את ברוך כבוד השם במקומו.